שקט, יאללה, מההתחלה. קודם כל אני שמח, רות, אשתי ואני שמחים קודם כל לארח אתכם במשק שלנו במושב שחר, זה א'. דבר שני, אנחנו עזרתי פה ליישם בקשה של המארגנת הראשית זאתי רות עוזר ומינה. היא רצתה שמפניה, זאת הבקשה שלה. למה יין ולא שמפניה? אז הנה. את הקרדיט למפגש הזה ניתן לרותי. רותי. על השמש ואני אעשה. הארגון הלוגיסטי זה היה של מלי. כן, וואטסאפ. What's going on? כולם. ועכשיו הקרדיט לכולם. רגע, אבל אני רוצה להגיד גם משהו סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני גם קרדיט בשבילי, אני הבאתי את יוסי לנציאנו, שכולם שאלו איפה הוא, מה איתו, מה קורה לזה? וולקאם יוסי לנציאנו. אז גם דפנה ששאלו אבי. כולם נמצאים פה. יפה. ואנחנו נרים לחיים. יגיעו עוד כמה חברות. אז נעשה עוד פעם לחיים. אנחנו נרים עוד פעם לחיים. יאללה, לחיים. אני מציע שאפשר לעשות משהו בוואטסאפ או בפייסבוק. יאללה לחיים. רגע. חיים. הוא רוצה להגיד. בן כמה אתה? הוא יותר גדול מכולנו. אז זה גדול. 60. אנחנו כולנו 60 מבגיל שלי. עוד לא. אני ביום רביעי. אני הכי קטנה הייתי, אני ונורית. אני 25 איך אתה ב-61 נשארת כיתה? מה שרציתי לומר, למרות שלכאורה זה יישמע לכם אולי מוזר, שחשוב גם שנזכור את ניסים בלטין. וואי, זה לא מוזר בכלל, אנחנו כבר דיברנו עליו. אני קיבלתי שוק, אני פעם ראשונה שראיתי זה. רגע, מישהו יודע מה עם חזיזה? אתה שמעת משהו לא טוב, נכון? אני שמעתי משהו לא טוב.